من اللي اشوفه؟ من اللي اشوفه؟ فوق على منظرك، فوق عليه منظرك. אם הוא ייקח אותה, אני צריך לקחת את האוויר. ויש אותו מתועד במצלמה, את הילד הוא. לא אותו? כן. לנו שבאלי, לנו אבן זונה, אבן קבוץ לנו. לא אמא. לא אמא, מש אבן זונה, בפחד שבאלי. אמא, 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 Thank you.